היי חברים, שלום לכולם. אז אני הולכת לעשות פה סרטון קצר ותמציתי ובעצם להסביר לכם לאן הגעתם ומה זה העמוד הזה. אז קודם כל, אני מאיה, אני בת 25. כשסיימתי את התואר שלי במדעי הרוח והחברה, חסכתי כסף לטיול הגדול של אחרי התואר, ובעצם מה שאני עושה, אני מאפרת מקצועית, אני עושה גם ציורי פנים לילדים. וככה בזכות העבודה של הציורי פנים יצא לי להתנדב בלאפר ילדים בבתי חולים, בעמותות שונות כמו עמותת גדולים מהחיים שאני בקשר איתם. וזהו בגדול, זאת אני. מה שקרה, אני מטיילת 3 חודשים, ובמהלך הטיול שלי ביקרתי בברצלונה והשארתי את הדברים שלי בהוסטל, ושחזרתי גיליתי שחלק מהדברים שלי נגנבו. היה שם טאבלט ואוזניות והפספורט שלי, שזה כאילו היה הכי מתסכל בכל הסיפור הזה. ובעצם גיליתי באותו רגע שכשאתה בחול והכל טוב ובאמת הכל טוב, אבל כשמשהו רק קורה אתה פשוט לבד. וזה ממש הייתה סיטואציה כל כך לא נעימה. אני עכשיו מחייכת כי באמת עבר קצת זמן אז, אבל מה שהרגשתי לא הייתי מאחלת לאף אחד מהאויבים שלי, מה שנקרא. באמת חשבתי על זה הרבה, וחשבתי איך אני מתגברת על העוול ומה שקרה לי, והחלטתי שמה שיעזור לי באמת להתגבר על העוול זה להצליח לרכוש מחדש את הדברים שנגנבו לי, ולכן הקמתי את הפרויקט הזה. עכשיו, אני מבקשת מכם להשתתף בפרויקט, לתרום לפרויקט. המטרה בעצם זה לא סתם לתת לי כסף, המטרה זה שאני אתן לכם משהו בתמורה. מכיוון שאני מרגישה שיש לי באמת הרבה מה לתרום לעולם. כאן מצד שמאל יש רשימה של הרבה דברים שאני עושה, דברים שאני כותבת, דברים שאני יצרתי, דברים מקוריים. וחוץ מזה שגם אם אתם לא מוצאים משהו ברשימה, אני פתוחה לרעיונות. רצוי דברים שככה אפשר לעשות דרך המחשב, כי אני כרגע לא בארץ ואני אשמח לתת לכם אותם. כל מי שיעזור לי ויתרום בפרויקט שלי, אני אשלח לו גלויה אישית מאיזושהי מדינה שאני אבקר בה. כמובן שאני חייבת כאילו לסיים עם הפרויקט לפני שאני חוזרת לארץ, זאת המטרה. ואני ממש מודה לכם על שהקשבתם לי, על העזרה. וככה להצליח לרכוש מחדש את הדברים שנגנבו לי. אז זה הכל, זה היה 3 דקות של הפרויקט של מאיה הגשמת חלומות. תודה רבה לכולם, ותודה מראש. ביי.